אז אני אומר למאזינים היקרים ככה, תראה, גם אם בן אדם מרגיש שהוא מחור בצורה כפייתית, לא יכול להפסיק לגמרי עכשיו. כן. תוריד. אני מאמין גם מי ששמר שבת, אז הוא מבין שיש יום כזה שבכלל אין לו ניסיון. אני מדבר עכשיו על המעשנים שצופים בי ואומרים, שמה, אני רוצה להיות עם רבי שמעון בר יוחאי, אני אוהב אותו, אוהב את רבי מאיר בעל הנס, אוהב את רבי מסעוד, אוהב את השם, אוהב את התורה, וואלה, מה אני אעשה? לא יכול, זה חזק עליי. בסדר, תקשיב, תירגע. קודם כל, את הסיגריה, כל פעם שבא לך, תדחה אותה. תדחה בחצי שעה, תדחה ב-40 דקות. תוריד את הכמות, נגיד, המעשן 30 בשבת, נסה להוריד ל-10. עד שאתה מקבל דודה, שאתה הולך להתפוצץ, בסדר, וגם אל תחבא אותה. סיימת אותה, תניח אותה, לפחות אל תעבור גם על עבירה של כיבוי. תניח אותה ככה בצד דולקת, שני שחטות פחות, לא יודע מה, ותחכה עוד. עכשיו, בא לך עוד פעם, תמשיך, תמשוך זמן, תיקח, זה, ותרגיש שאתה נלחם ואתה מתאמץ, וגם אל תרגיש הכי טוב שאתה עושה את זה. אבל לפחות אתה בא אומר, בורא עולם, תשמע. אני משתדל, אני רוצה. אני כל שבת כן. מהשן 30-40, הנה, הבאתי לך שבת רק 10. נכון שלא מגיע לו על זה פרחים, אבל מה הוא יקבל על זה הערכה וכבוד? זה, בן אדם שיעשה את זה, הוא נחשב כאחד שמתאמץ לכבוד שבת. ואם הוא יכול כל השבת בכלל לא לעשן וללחם, לישון, תישן, שתי יין, תישן כמה שעות, לא יודע, תישב בחברת אנשים שלא מעשנים, שלא ילך נעים לאדם, תעשה כל מיני פעולות שאתה דוחה ודוחה ודוחה ודוחה, עד שאתה מצליח. האדם שמצליח לעבור את השבת הראשונה שלו ללא עישון, הוא שבר מחסום פסיכולוגי. פסיכולוגי, בדיוק. גדול מאוד, גדול מאוד.